אין חגיגה בלי לליה קטנה. אין חגיגה בלי לאולגה. אז איפה לליה קטנה? איפה לליה גדלה? לליה, אני אוהב אותה. אני רוצה לך לתת לו דוסי תחשוב לתאילה. שתהיה בריאה, ואני אוהבת אותה נורא. רציתי לאחל לך המון המון מזל טובה, אהובה. אוהבת אותך בכל ליבי. אוהבת אתכם, משפחת כהן. I love you. ללי, מזל טוב לבת המצווה. איזה יום מרגש. שולחים מלא אהבה וחיבוקים. מתגעגעים ואוהבים, ומקווים שיהיה לך יום שמח, דני ואמא. Happy Bar Mitzvah! We love you! We wish you the best of luck and amon amon mazal tov and you're beautiful. We love you! Love you! אני מאחלת ללי שתגדל ושתגשים את עצמה. מאחלת לנו להתראות יותר, שיהיה לנו תמיד קשר מדהים כזה וכמו שיש לנו עד עכשיו. אני אוהבת אותך ללי, הכי בעולם. החיים של דודה. וואו. מזל טוב, and thank you for always being so sweet to us and to our kids. We're so excited for you and מזל טוב. מזל טוב. We love you. מזל טוב משפחת כהן. הרבה הרבה אהבה. תעשו חיים. אוהב אתכם אליי. הרבה מזל טוב. מאחלת לך רק צחוק וכיף ובריאות ותבואי הרבה לישראל. ביי מתוקה. מזל טוב ללי שאוהבת אותך. הרבה חיבוקים ונשיקות. אני מאחלת לך בת מצווה טובה, שמחה עם כל החברים שלך. היי ללי, אני מאחל לך נשיקות, חיבוקים, הכי הרבה אהבה שאני יכול. לראות אני חולה עלייך. Hi Lali, congratulations, I'm so happy for you. I hope you have a great bat mitzvah. Mazal tov Lali, wishing you strength and courage as a bat mitzvah. We are so proud of you. תהני ושתשמחי ושיהיה לך הכי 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 כיף בעולם. אוהבים ממשפחת פלדמן. Lali, I wish for you to continue being your own person. Mazal tov and we wish you all the happiness and joy and love. And big hugs and kisses from me, Megdan, Noi, and Orchuk. I want to wish you power to always be yourself. Hi Lali, mazal tov, mi Milano. We love you. We wish you the best. Happy bat mitzvah. Happy bat mitzvah. May all your wishes come true. Bye. Ciao. Arrivederci. Lali שלי, שתמשיכי להיות מהממת ומלאת אהבה ולעזור לכולם ורק אושר ואושר ואושר. Happy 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 birthday! אני מאחל לך שתגדלי להיות נערה צעירה ומדהימה ותהני מהחיים שיש לך, ויש לך הורים מדהימים ואח מדהים ואחות קטנה ונהדרת. מזל טוב. I wish you happiness, I wish your teens and to be beautiful and exciting because it's such an exciting time you're entering. I'm really proud of you and the woman you've become because you are a young woman now. And I appreciate everything you are to me in this life and I love you very much. אני מאחלת לה קודם כל שתהיה מאושרת, שתהיה בריאה, שתצליח בכל מעשיה. שתלמד טוב, תהיה ילדה טובה להורים, אחות טובה לאחים שלה, ואני אוהבת אותה מאוד. שתהיה שמחה, שתחיי את החלום שלך ושתגשימי אותו. אני אוהבת אותך ומאחלת לך חיים טובים ומאושרים עד 120. מואה. אני מאחלת לך מזל טוב, אני אוהבת אותך מאוד, אני שמה לך פטל בכותל, שיהיו לך חיים צלחים שתוכלו בדרך הקשתות, ענת ומוכבים. אני אאחל לך שתגשימי את עצמך.
בשלום שלך, ותהיה ילדה טובה להורים שלך, ואנחנו אוהבים אותך מאוד, אני מאוד מאוד אוהב אותך. We wish you a joyful and outrageous day. We hope that you and your family stay healthy, wealthy, and safe. We love you. Lishuas. Yay! Lali, חמודה שלי. אני אוהבת אותך בגלל שאת מתוקה. מזל טוב, ונהיה בקשר כל החיים כמובן. ביי. לאלי, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ושתמיד תהיה בריאה ומאושרת, ושתמיד יהיו לך מלא חברים, ושתצליחי בכל מה שאת עושה בריקוד, בבית ספר, ואני ממש מחכה שכבר תבואי לארץ, ואני אחגוג לך פה. אוהבת אותך. זיכרון הראשון שלי מללי זה צח שיצא מהחדר בוכה, חדר לידה בוכה, ואומר יש לי ילדה והיא מהממת. ומרוב שאהבתי את ללי, כל מה הייתי אומרת לה שאני אמא שלה ולא הילד, זו אני בעצם אמא שלה. When she was born, she came out and I heard the crying, and then Zach was like crying. He said, oh, I have a girl, I have a girl, and it was like really emotional and excited. לאלי, אני זוכר את הדקה שנולדת, כמה שמחה הבאת למשפחה שלך ולהרבה שסובבים אותם. תמשיכי לשמח אותנו ולהביא את האנרגיות המדהימות האלה. I am amazed of how amazing she is. She's beyond any expectations or anything I've imagined before Ray came. את בעצם הסיבה שהבאת חשק לכולנו לעשות ילדים. היית כזאת חמודה ומקסימה. בזכותך יש לנו ילדים. לפחות רוני צריך להגיד תודה. First time I saw you, the day you were born, you were just this little package of wonder. Such a beautiful little baby. And I realized that Zach became a different person. You changed him. You became better. I remember when you were born. You were a baby. I had baby, הכי cutest שהיה אי פעם. ללי היא הנכדה הראשונה שלי, וכשהגעתי לארצות הברית, זה היה לי מאוד מוזר, וכאילו אני חוזרת אחורה בזמן, כי היא הייתה כל כך דומה לאיילת. ראיתי תינוקת יפהפייה, עם עיניים גדולות, פקוחות, בוחנות, בודקות, סקרניות, שעות לא עצמת את העיניים. זה Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. אחרי זה גדלת וגידלת לנו את הילדים, עשית לנו בייביסיטרים, ודאגת להיות נחמדה לכולם. אני זוכרת שטיפלת בי שהייתי תינוקת, וששרתי שירים באנגלית. Takes care of her younger sister Ray with such devotion and love and care, and it's such a gift to have someone like her be so involved and so loving and caring to the new siblings. You're my first best friend. אני אוהבת אותך ללי, אני אוהבת להיות איתך. אני מאוד גאה ומאוד מתרשמת מאיזה בחורה מהממת היא, ואיזה ילדה מקסימה היא, וכמה היא אוהבת לעזור, וכמה היא פשוט מלאת אהבה. אני לא מאמינה שכל כך הרבה זמן עבר, ואת כבר בת 12, ממש נערה קטנה. Six out in the crowds.
Lali's the trendsetter and the girl that everyone wants to follow and look up to and everyone wants to be. היום כשאת כבר נערה, אני נדהמת להבין איך ברגע אחד גדלת. היא תמיד הייתה אחראית, תמיד עוזרת, תמיד חביבה ונחמדה, וזה לא השתנה, כי כל שהיא גדלה זה רק התעצם. You turn into the sweetest, beautiful young woman. בפעם הראשונה שהגעת אלינו הביתה, ההורים שלך הלבישו אותך ב-very weird clothes. אבל אני יכול להגיד that was the coolest baby clothes I ever seen in my entire life. היא הכי אליאנית, איליאנית, טייפקאסט מושלמת, חמה, לב אוהב, עוזרת, מגיל לא מוצר, היא הייתה קטנה, הייתה כזאת חמה ומצחיקה, והיום היא ילדה גדולה ומטפלת, ומשהו. She's really, really mature. I feel I can talk to her like she's my friend. I feel like she really gets it, which is a beautiful quality for a 12-year-old. Gets it on like another level. Really intelligent, like aces homework. Cares a lot about her work. Hi, I'm Lucy Garfield, and I'm here at Farmer Molly's Farm. את מהממת, תמשיכי לעלות מלא סרטונים, או שאימא תמשיך. Hi, I'm Molly, and I'm Kayla. This is Liami. הם מודל לחיקוי בשבילנו. דלי שלנו המדהימה, היפהפייה, הצילית, החייכנית, החביבה, אוהבת משפחה, והמון נשיקות, חיבוקים. Five high, that's my girl.